לונר לנדר. זה פלאגין ממש מדהים, אני מאוד אוהב אותו, והוא בעצם משלב גם דיליי אנלוגי, גם פלייט ריברב, וגם מנגנון סטורציה, שהוא בעצם איזשהו סאמינג אפליפייר. עכשיו, בואו נשמע קודם כל, ואחר כך אני אעבור על מה שקורה פה. אז יש לי כאן את פרופט, זה סינתסייזר ככה של פעם. בואו נשמע בלי הפלאגין. זה ממש הפריסט הדיפולטי, רק שהורדתי ממנו דיליי וקורוס, ככה שאנחנו יבשים לגמרי, בלי כמעט רליס, ממש קצר ויבש. ועכשיו בואו נשים את הפלאגין. פשוט מדהים, איזה אושר. עכשיו, בואו נעבור על בעצם על כל הפלאגין, נבין איך הוא עובד. יש לנו פה מודול אחד שהוא אנלוג דיליי, מודול אחד שהוא הריברב, ויש לנו את הקלאס A או B, סאמינג אמפליפייר, והם מוסיפים סטורציה מאוד נעימה, והמנגנון הזה יכול בעצם לעבוד גם בלי קשר לדיליי או לריברב, כי אני יכול ללכת כאן לדרי וט, ולמעשה ממש לסגור את הריברב ואת הדיליי. עכשיו זה משהו שהוא הרבה יותר מובחן בתוך מיקס, כשאתם תיקחו כמה סינתסייזרים או כמה ערוצים ותנתבו אותם דרך הפלאגין הזה, אתם תקבלו את בעצם את האפקט היותר מובחן ואת בעצם את היתרונות שלו. עכשיו בואו נדבר על הדיליי, אז יש לנו פה clock rate, שזה בעצם ה-BPM שלנו, ויש לנו פה גם פידבק שנקרא regen. עכשיו, בואו נקשיב לו, אני רק אוסיף קצת את הדיליי. אבל משהו מאוד מעניין זה שאם אני אקח את הפידבק הזה ואני ממש אדחוף אותו קדימה ואני אדחוף גם את ה-wet dry, אנחנו נגיע למעין אוסילציה עצמית. בעצם הפידבק, מנגנון הפידבק הזה יזין עוד ועוד את המודול. עכשיו זה מאוד מאוד מוזיקלי, מאוד מעניין, ואפשר להשתמש בזה, וכמובן אפשר לעשות אוטומציה להכל. עכשיו, דברים נוספים שיש כאן, יש לנו מודוליישן, שהוא בעצם איזשהו LFO, שלוקח ומייצר לנו גם כן איזה שהם אפקטים מעניינים, בואו נקשיב לו. כמובן, הכל במידה ומה שמתאים לכם. ה-BBD זה איזשהו מנגנון גם כן בעצם, נגיד, זה משהו מהעבר, זה bucket-brigade delay. כל הדיליי הזה מובנה על הרעיון הזה של מעין סדרת קבלים, שבעצם האות עובר מקבל לקבל, וככה נוצר לנו הדיליי. ה-BBD הוא פשוט המנגנון סטורציה הפנימי, או בעצם נקרא לזה האופי של האנלוג דיליי הזה. אז עכשיו בואו נוסיף לכאן את הפלייט ריברב, ויש לנו פה בעצם ריברב שמדמה את הריברב של לקסיקון, ויש לנו בשלושה גדלים, יש לנו קטן בינוני גדול, יש לנו dry wet mix, ויש לנו את הבנדוויד שהוא בעצם התמקדות בטווח תדרים מסוים.
ואם אנחנו רוצים לקבל הרבה יותר את האפקט של ה-summing amplifier הזה, אפשר לדחוף את ה-input gain עוד. יש פה גם איזשהו כפתור הפעלה שהוא בעצם כמו מעין, כמו פדל. זאת אומרת, כמו פדל לגיטרה או לבאס. עכשיו, אחד הדברים המעניינים, בפלאגין הזה, זה האפשרות לשנות את סדר המודולים. יש לנו עכשיו את הפלייט ריברב קודם ואת האנלוג דיליי אחר כך. אז זה באמת שאלה של מה מתחיל, מאיפה בעצם יש לנו את הריברב, ועליו אנחנו שמים את הדיליי, ולא שמים את הדיליי על האות שלנו, ואחר כך עוד מכניסים אותו לריברב. אז זהו, אז אין הרבה מה להגיד, פשוט להקשיב, אפשר להוריד את הגרסת ניסיון ל-20 יום של עבודה מלאה, בלי שום בעיה, ובואו נקשיב לעוד דוגמאות, אני אסגור את הפרופט, בואו נקשיב ל-OBXA, שזה אוברהיים, גם של ארטוריה, זה בלי, ועם. שימו לב שדוחפים את הפלייט ריברב הזה יותר בתוך המיקס שלנו עם ה-wet, אז כדאי להגביר את ה-input gain או את ה-output, את הווליום, כדי לפצות על כל עניין הריברב. וזהו, אז אפשר לשחק עם זה עוד ועוד. הנה, בואו ניקח פה קטע גיטרה קטן שהקלטתי. נעשה בלי ונעשה עם. ואם? אוקיי, גם כאן כדאי להיזהר עם הפידבק, עם הריג'ן. זהו, זה הרעיון, ואפשר גם על פסנתר. בואו נשמע. אז זהו, זה לונר לנדר, ואם אתם רוצים לנסות איתו, אז כמו שאמרתי, תורידו, תהנו, אני מאוד מאוד אוהב אותו, מאוד מוזיקלי, מאוד נעים לאוזן, ומאוד שימושי, אז זה הכל. אז אם אהבתם, כמובן, לייק, ואם אתם עדיין לא סאבסקרייבד, אתם לא מנויים על הערוץ שלי, אני אשמח אם תעשו את זה, וכמובן, מוזמנים להשאיר תגובות, אם יש איזה שהן שאלות, אני אשתדל לענות.
וזהו, נתראה בסרטונים הבאים. תודה רבה.